טוב, ערב מבורך וטוב, שמות מדהימות, אוהב אתכם מאוד. מתרגש להיות איתכם פה במעמד הזה, הקדוש של הלימוד ביחד, אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, ומתרגש, מתרגש לפגוש אתכם פה, לראות אתכם פה גם בפייסבוק בלייב, ואחרי זה גם כן השיעור יעלה ליוטיוב, אז אנחנו, זה נפלא מאוד, אוהב אתכם אהבה גדולה. ערב מבורך, נקדיש את השיעור לשמות שהזכרנו בלייב בפייסבוק, לרפואה ולהצלחה של כולם ולרפואת כל החולים שלא יהיו חולים, שיהיו בריאים כולם, שיהיה טוב. אז אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בפרשה הזאת, אני כל כך מתרגש ממנה, פרשת קריעת ים סוף, פלא גדול. קריעת ים סוף, חציית ים סוף, יש לנו את החצייה הזאת, היא גם חציית ים סוף שבלב, ועליה אני רוצה לדבר, כיוון שאני פוגש את ים סוף בכל מערכת יחסים שלי, בכל כניסה למערכת יחסים, אני צריך לעבור דרך ים סוף. בכל שינוי משמעותי, הוא מבקש ממני לעבור את ים סוף כדי לשנות מימד חדש, בפרט בימים האלו שאנחנו עוברים תקופה כזאת, אין מילים אחרות מלהגדיר אותה מאשר פסיכית לחלוטין, אולי יש מילים אחרות, כל כך מבלבלת, כל כך מתעתעת, כל כך פשוט מהתקופות האלה שאתה אומר וואו, שאין לך ממש מה להגיד. אז אנחנו פוגשים באמת ים סוף, כיוון שיש בקשה, ים סוף הוא הסיומת של יציאת מצרים, ובעצם שם אנחנו עוברים איזושהי טרנספורמציה מדהימה, איזשהו שינוי, איזושהי תמורה מדהימה, שתאפשר לי בסופו של דבר באמת לגלות איזושהי יציאה. זה ודאי שהיציאה ממצרים היא לא הייתה רק יציאה גופנית, אלא היא גם הייתה יציאה נפשית. ובחלק הנפשי שלה וגם בחלק הפיזי אנחנו פעם בכמה זמן מוצאים כל אחד מתמודד עם המצרים שלו. לפעמים המצרים הזה הוא יכול להיות אפילו לא עלינו במשפחה, יכול להיות במערכת חברית, יכול להיות במערכת זוגית, יכול להיות ביני לבין עצמי, שאני פוגש איזשהו מצרים בתוכי שהוא נורא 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 קשה איתי. והוא גם החלק הרבה פעמים שבתוכי, שבעקבותיו אני גם, לא תמיד, אבל הרבה פעמים חלק שבעקבותיו אני גם חוטף המון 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 מכות מהמציאות, איזשהו דיסוננס כזה בין הרצון שלי לבין המפגש שלי מול המציאות. ובסופו של דבר יש איזושהי בקשה עמוקה לעבור שינוי לטובה, שבתוך החומש, בתוך החמישה חומשי תורה, יש בעצם כמה מימדים שאנחנו עוברים, לכן אנחנו גם לומדים אותם כל שנה, כי אנחנו כל הזמן עוברים את המימדים האלה. אז מימד אחד הוא הנוכחות שלי במצרים, מימד של עבדות. מימד השני הוא מדבר. והמימד השלישי אחרי זה, זה בעצם בסוף ספר דברים וגם בתנ"ך, זה בעצם הכניסה לארץ ישראל. מצרים, מדבר, ישראל. אלה שלושה מימדים. שזה בעצם חיים ברמת חיים של עבד, אחרי זה ריק, ואחרי הריק הזה חיים, חיים של אהבה. והבקשה שלנו כל הזמן, זה לא איזשהו מסע קווי כזה, שאתה מתחיל פה וגומר פה את זה ככה בצורה כזאת פשוטה, אלא זה מסע גם מעגלי. זאת אומרת, אני מזהה שיש בתוכי
חלק של תדרים מאוד נמוכים בצורת החיים שלי, ביחס שלי לקרובים אליי, לסובבים אותי. יש יחס מאוד מאוד נמוך ביחס שלי לעצמי, יחס של תודעת שבי, תודעת עבד, ואני ממש מגלה את זה. היציאה ממנו היא דורשת ממני כוחות עצומים, אומץ לב, איזושהי הקשבה פנימית נורא ברורה. ואחרי זה יש לי עוד מסע לקבל גם חיים טובים של אהבה. ואז אני מגלה שיש בי עוד חלק של עבדות. וגם שם אני מגלה את הריק, וגם שם אני מגלה שאני יכול למצוא חיים טובים של אהבה, וזה באמת מעלים בקודש ואין מורידים, זאת אומרת מעלים את התדר ואין מורידים. פלא גדול. זאת אומרת שאני כל הזמן מגלה עוד חלקים שהם עדיין בקטנות, עדיין חלקים מקופלים, ואני מבקש לפתוח אותם, לפתוח, להרחיב, גם לצאת מעבדות לחירות, אבל גם מחירות לחיים של חירות, של אהבה. זה שתי הבקשות, בקשה גדולה. אזכיר שהשיעור בתמיכה מומלצת, מי שרוצה ויכול ויכולה של אפשר לתמוך בתיאור, בתיאור של הסרטון, גם בפייסבוק וגם ביוטיוב. ותודה רבה, זה ממש עוזר לנו, לנו נתכוון לי ולעצמי, וגם להערה כמובן לעזור לי, להכין את השיעורי פלא האלה. אוהב אתכם מאוד, ותודה גם על התמיכות וגם על המילים, על המילים הטובות שאתם כותבים, זה מאוד מאוד מחזק ונותן המון כוח. תודה רבה. אנחנו עוד מעט נזכיר שאני אפרסם אחרי שאנחנו נסיים לשלוח את כל האגדות, אנחנו נפרסם יותר את הקורס זוהר שמתחיל בעוד שבועיים וחצי, אז מי שעדיין מעוניין אפשר להירשם, אפשר לשלוח פרטים, אפשר לשלוח לי הודעה או להערה ושלח את הפרטים. אז אנחנו פה חוצים את ים סוף, פלא גדול. יש בעצם שני ימים שאנחנו חוצים בתוך המימד שאנחנו עוברים. יש את המימד שאני עובר מעבד למקום של ריק למדבר, ויש ממדבר לארץ ישראל. הימים האלה נקראים ים סוף ונהר הירדן. פלא גדול. ימי השילוח הקדוש שאני מחובר אליו בלב ובנפש, הוא מגלה סוד גדול, ששני הנערות האלה, הנער ים סוף ונהר הירדן, הם רומזים, בעצם כל העולם הוא כמו אדם אחד גדול כזה, אז נהר הירדן הוא רומז לכבד של האדם הזה. וים סוף רומז לעמוד השדרה, פלא גדול. אלה שתי תנועות, שני איברים בנפש שלנו, עמוד השדרה וכבד, שנקראים ים סוף ונהר הירדן. עמוד השדרה הוא נוגע בכוח הזהות העצמית שלי, ששמה אני בעצם יוצא מלהיות עבד ללהיות אדם חופשי. ושמה מתגלים הפחדים הגדולים שנקראים ים סוף. נער הירדן הוא נוגע בכבד ובכעסים הכי גדולים שיש לי. ואת המים של הירדן, שזה מובא בספר יהושע, אנחנו חוצים כדי להגיע לארץ ישראל. פלא גדול. שני חציות ושניהם צריכים איזשהו נס, כי לצאת ממימד אחד למימד אחר, זה לעבור איזושהי נקודה מסוימת מהטבע שלי, תמיד. זאת אומרת, הטבע שלי הוא התרגל להיות באיזשהו הרגל מסוים, גם אם הוא לא טוב לי, אבל ככה אני רגיל, אני לא מכיר משהו אחר. כדי להצליח לצאת מזה, אני צריך ממש להיות חסר סבלנות לזה. ולעבור
את שני המימות האלה, את שני הימים האלה, את ים סוף, שבעצם זה לעבור את עמוד השדרה שלי ולרפא אותו. ואת הירדן, שזה לעבור את הכבד שלי ולרפא אותו. לשלוח רפואה לכבד ולעמוד השדרה. שהם שניהם נוגעים בזהות ובשליטה. ים סוף, פחד מאיבוד זהות. נער הירדן, פחד מאיבוד שליטה. פלא גדול. אלה שני ימים בתוכי שמבקשים ממני מזור עמוק. פחד מאיבוד הזהות שלי, פחד מאיבוד השליטה שלי. פלא גדול. הזהות היא מרומזת כולה בעמוד השדרה, שחלק מהזהות שלי זה לא רק עמוד שדרה ישר, זה גם עמוד שדרה שיודע להתכופף, להתעקם. יש בו 18 חוליות כמניין חי, חי חוליות. וכמניין החוליות האלה שבעמוד השדרה יש 18 ברכות בתפילת 18. ואני לומד לכופף אותם בתפילת 18 ולגמש אותם. הגמישות היא חלק בלתי נפרד מהזהות שלי. פלא גדול. אני אשתדל לדבר גם על העניין של ים סוף היום וגם על נהר הירדן. כיוון ששניהם נוגעים באמת בנקודה של, בהמון המון המון נקודות עיקריות, הכניסה לארץ, הכניסה למרחב חיים שהוא מטיב איתי, הקשר שלי לזוגיות, הקשר שלי לפרנסה. לא סתם חזל אומרים שקשים זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף, וגם מזונותיהם של ישראל קשים כקריאת ים סוף, כי בכל אחד מהמקומות האלה, כמו פרנסה, זוגיות, כל מקום שכזה, אני פוגש את הימים האלה. ואני צריך באיזשהו מקום איזשהו נס. לכן גם כן הנס הוא חלקו תלוי בי וחלקו לא תלוי בי. אנחנו צריכים לדעת את זה שלא הכל תלוי בנו. אנחנו יכולים להרים את הידיים ולבקש, וממש לבקש. פלא גדול. אז יש פה איזושהי בקשת עומק גדולה לחצות את ים סוף. פלא גדול. העמוד השדרה, פחד מזהות עצמית. ופחד מאיבוד זהות. הזהות שלי כעבד היא משייכת אותי לכל מיני נורמות והרגלים, מוסדות שהתמכרתי אליהם, מקומות שאני מצוי בהם, ובעצם הם מגדירים לי את הזהות שלי. אחד מהדברים הכי גדולים כשאני מאבד את הזהות שלי, זה שאני מאבד את החשק שלי. לא הכוונה שאין לי חשק, אלא שהחשק שלי, החשקים שלי, הם לא מחוברים לאישיות שלי. פלא גדול. אני רוצה דברים שהם לא מטיבים איתי. אני מוצא את עצמי חושק להיות בחברת אנשים שלא עושים לי טוב. ממש לא עושים לי טוב, ושאני לא עושה להם טוב גם כן. אז יכול להיות שזה גם הדדי. בדרך כלל אם מישהו לא עושה לך טוב, יש סיכוי גדול שגם אתה לא עושה לו טוב. פלא גדול. מה נעשה? זה מציאות שבה אני מגלה שאיבדתי, אז אני מפחד מלאבד זהות, וזה הפחד שלי הגדול. כשאני מגיע לים סוף, אני מפחד לאבד זהות. ואז בני ישראל אומרים, אנחנו כבר מעדיפים לחזור למצרים. רק לא לאבד את הזהות שלנו. כי זה כל כך מפחיד, זאת חרדה נוראית. אז מי אני, אם אני לא יהיה, אם אני לא זה וזה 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 וזה? כמה פעמים רישתנו את עצמנו, גם בדברים טובים. אתה יכול למצוא את עצמך בתפקיד הורה, בתפקיד בן זוג, בתפקיד עובד, בתפקיד, בכל מיני תפקידים, רב, מטפל, מוכר במקולת, לא משנה מה. או כמובן, את יכולה למצוא את עצמך בכל מיני תפקידים, אמא או בת זוג או אישה של או מוכרת או מטפלת או לא משנה מה. כל המקצועות האלה הם בעצם הם נהיו אלה ש... סליחה, פה מרוב התלהבות הפלתי את המיקרופון. המקצועות האלה הם נהיו מה שמגדיר אותך, אותך. כשבאמת אני זה פשוט אני. אני זה אפילו מעבר למה שאני עושה. זה הרבה מעבר למה שאני עושה.
גם המושג ייעוד הוא מושג כל כך מתסבך, כל כך מבלבל, כל כך משגע את השכל. מהו הייעוד שלך? תגיד לי, מה אני, מה המטריקס? מה זה, מה הייעוד שלי? מה, אני לא חייב להיות עכשיו עם בן אדם אחד עם ייעוד אחד. אני יכול להיות עם מיליון ייעודים שונים. פלא גדול. המסע לזהות עצמית שמשחרר אותי עם כל כך הרבה תפיסות ואחיזות שמצרות לי על החיים מלשון מצרים, הוא בדיוק המסע הזה שמחזיר לי את החשק שלי, את התשוקה שלי. לכן התשוקה היא כולה קשורה לעמוד השדרה. עמוד השדרה, ככה מובא בספרים, שהחשק עובר לכל אורך עמוד השדרה, מהמוח ועד איברי הרבייה. פלא גדול. זה הפלא שיש לנו בעצם בכל מרכז האישיות שלנו. זאת אומרת, יש קשר בלתי נפרד בין הזהות שלי, בין האישיות המדהימה שלי, לבין החשקים שלי, התשוקות שלי. אם החשקים שלי לוקחים אותי למקומות שהם לא מטיבים איתי, אז אני בעצם מזהה באותו מקום, איפה אני עבד? איפה אני חי את הריצוי? הדגש שלי הוא לא להיות בעוד נוקשות כלפי עצמי, עוד פעולת ריסון כלפי עצמי, אלא על התבוננות, על ראייה, לראות איפה אני עדיין תפוס בצורה מרצה, בצורה לא קשובה, בצורה שהיא תפוסה פשוט באימפריות שהם לא אני. זה מתסכל מאוד. והיציאה מעבדות לחירות נקראת ים סוף, פלא גדול. יציאה מאוד מאוד מרגשת. השחרור שאני עובר דרך ים סוף הוא הגילוי שבתוך הפחדים הכי גדולים שלי, שזה בעצם רומז למים, כיוון שמים הם רומזים לתודעה על רבדים, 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 לתודעה, כמו שכתוב, כמים לים מכסים. זאת אומרת, המים לים מכסים, יש להם למים לים מכסים, יש להם רבדים על רבדים. מים מכסים על מים. המחשבות שלי הם רבדים על רבדים. אבל אני מגלה שבתוכם, אם אני לא אפחד מהם, אני בעצם מבקש לעבור דרך העמוד השדרה שלי. לא להיבהל מההרגשות שלי, לא להיבהל מהמחשבות שלי. לשמוע אותם. לזהות אותם. ולעבור בתוכם, אני מגלה יבשה בתוך הים. חלק המצרים שבתוכי הוא מתנתק ממני. שיברת ראשי תנינים, הוא נקרא תנינים. כל מיני תנינים כאלה, בולענים, מחשבות בולעניות, הוא נפרד ממני. והחלק הזה שנקרא אני, הוא מסכים לעבור שם. זה הפחד הגדול הראשון ביציאה ממצרים ל-nowhere, מה שנקרא, השתבח שמו. והפחד השני הוא היציאה מ-nowhere לארץ ישראל. זאת אומרת, לעשייה. ושמה אני פוגש את הפחד שלי מהיעדר שליטה. כיוון שכשאני פתאום מתחיל לעשות דברים, אני מגלה כמה יש בתוכי free control, כמה כעס צבור בתוכי שהתנתקתי ממנו. הרבה פעמים הזיהוי של חיים בעצם כואבים, גרם לי לברוח, להתנתק מעולם המעשה. אני באופן אישי, יש לי נטייה שכזו נפלאה להתנתק מעולם המעשה בשנים האחרונות. רוב התנועה שלי שמנסה להיות היא לרדת. לכן זה גם נקרא מלשון הירדן, שהתנועה היא לרדת, לרדת, לרדת. גם המים של הירדן הם יורדים, וגם אנחנו עולים לארץ ישראל, אבל התנועה היא דווקא להוריד. לתת לדברים לרדת. היי, רק קדישה, מה נשמע מותק? השם ישמור אותך. יש איזה רעש. רעש? שפריע בשידור. בפייסבוק? כן. רגע, אני אנסה לראות, תודה רבה. תדברי איתם, כי אני לא יכול לדעת. אין פה, לא היה פה איזה רעש? לא. חוץ או משהו? לא, אין רעש. מקפיא, לא? לא. ואין צדקי. אוקיי.
בוא נראה, אני מקווה ש... רעש חזק או שרעש צדדי? הפרעות לשידור. לא. רעשים. אני מקווה שלא, אני מקווה שאולי זה יסתדר. בוא נראה רגע. מקווה שזה בסדר. אוקיי. אם אין פה אין רעש... לא, נראה לי... מקווה שזה בסדר. תגידי לי אם זה ממשיך. אתה לא שומע את המקפיא, נכון? לא, לא. בכלל לא. משמור אותך. ביי, תהנה. תודה רבה. אני מקווה שזה יהיה בסדר עכשיו הסאונד. מקווה שזה בסדר. אז אמרנו שיש פה... יש פה בעצם... את ים סוף, ויש פה את נהר הירדן. נהר הירדן הוא זה שמבקש ממני להתחבר לארץ ישראל. זאת אומרת להתחבר, להסכים להתחבר לעשייה שהיא ממש עשייה, אבל כאדם חופשי. כשאני נמצא בעבדות, אז אני גם סובל מזה שאני נמצא בעשייה לא טובה, אבל אני כן רוצה להיות בעשייה, אבל בעשייה טובה. וכשאני ניגש לעשייה שוב, אני מתמודד עם הפחד השני שנקרא נהר הירדן, שזה פחד מאיבוד שליטה. איבוד שליטה הוא מביא לכעס. כי שליטה, ככה מובה, זה המקור לכעס, המקום שאני ממש רוצה משהו, והוא לא בידיים שלי. ואז אני כועס מהמקום הזה שאומר, אבל החלטתי, אם החלטתי שאני עושה, אז עד הסוף, זאת אומרת, לא לעשות בכלל, אני יכול. אבל לעשות ולהיות באבדון של שליטה, שלא הכל קורה כמו שאני רציתי, זה אני לא יודע לעשות. זה מוציא ממני את הכעס. כדי להגיע בעצם לארץ ישראל, אז הבקשה שלי היא לעבור את הירדן, זה עוד פעם חציית. זה חצייה כמו חציית ים סוף, מקבילה לזה. כיוון ששוב פעם אני עובר ממימד אחד לחברו, הנה, נראה לי שדני, יש פה איזה בעיה, נכון? אולי הכבל על הזקן שלך? לא, הוא לא, פה. כי כשאתה זז... מה זה, אולי אבל זה במחשב של החבר? לא, זה 20 אנשים. אה, באמת? אוי, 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 סליחה, חברים. כולם כותבים לי. אוי, אוי, רגע אחד. בוא נראה אולי ככה יותר טוב. אולי ככה. אני, רגע, אז אני אעצור פה רגע. הנה. אז הנה, חזרנו. חזרנו לשדר, מקווה שביוטיוב זה ב... נשמע טוב הסאונד, היה פה איזה יוניקורן בנסיגה כזה, השתבח שמו. אוהב אתכם מאוד חברים וחברות, תודיעו באמת להערה, אם יש בעיה בשמיעה, אז היא יכולה להגיד לי וזה מצוין, כן, דרך לתקשר איתי פה. הרבה פעמים יוצא שדווקא כשאני חוויתי חוויה כואבת של עשייה של עבדות, יכול להיות שהעשייה הזאת היא בזוגיות, או במלאכה כלשהי, או בכל דבר אחר, אז אני פשוט נמנעתי מלעשות. אז בעצם במוח שלי הבנתי איזושהי תפיסה מסוימת שאומרת, טוב, אני בעצם מבין מזה שזוגיות לא עושה לי טוב. היא מעלה לי את החלסטרה, לא עושה לי טוב. או הורות לא עושה לי טוב, כי הייתי יותר מדי באח גדול לילדים. או להיות בעל מלאכה לא עושה לי טוב. אני גיליתי שלי באיזשהו שלב בחיים, כנראה שהייתה לי התנאיה כזאת עם עשייה, עם מלאכה, ואני בעצם, אין לי, היכולות מלאכה שלי מאוד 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 מוגבלות למי שמכיר אותי. ואבא שלי, אבי מורי, הוא בעל מלאכה מאוד רציני. הוא ממש איש שיודע לעסוק במלאכה. ועכשיו היינו צריכים לעשות איזושהי עבודה בבית, יערה קדישה ואני, ואבא שלי הדריך אותי בטלפון איך לעבוד, ובגלל שעבדנו ביחד עם כל הילדים ועם יערה, אז ממש הרגשתי איך זה מתרפא, הקשר שלי למלאכה. בוודאי שיש לו עוד מסע ארוך, אבל מחרדה שבעצם לא מוצאת את עצמה, לבין לחצים, לבין מתח, לבין עצבנות כזאת היא מאוד מאוד גדולה בתוכי. וכל פעם שאתה רואה את הגלים האלה מגיעים, אבל אתה לא מזדהה איתם, אלא אתה מגלה אותם, אתה פתאום מוצא יבשה. זה בעצם חלק מהנקודה של... ללכת ביבשה בתוך הים. זאת אומרת, אני רואה את הגלים ואת השיטפון
של הכאב מגיע, אבל אני לא מזדהה איתו בהזדהות מוחלטת, וזה פלא גדול. היכולת המדהימה לא להזדהות עם משהו, היא היכולת שלי קצת לרפא אותו, בעוד קצת, בעוד מעט. או כן, בסדר, אני לחוץ, ואני עצבני, ואני בחרדה, ואני בחשש, אבל אני עושה את זה כי אני יודע שזה נכון לי, שזה טוב לי, שזה מתאים לי, כי באמת של האמת שלי אני עכשיו בלב ים, ממש, ודברים, חלקים שהם לא אני עכשיו הולכים ונטבעים באותו רגע, פלא גדול. אבל חלקים שהם כן אני, נרפאים ותואמים טעם של יבשה, פלא גדול. כל כך מרגש. אמרנו שיש שני נערות, יש את ים סוף, יש את נער ירדן. נער ירדן זה כשאני בדרך לעשייה, פתאום אני פוגש את כל היעדר שליטה. ים סוף זה הפחד שלי מאיבוד הזהות האישית. עולם החשק שלי הלך לאיבוד, כיוון שאני לא ממש יודע למה אני חושק ולמה אני לא חושק. או שכל החשקים והמשיכות שלי והתשוקות שלי באופן גורף הם לדברים שהם לא מטיבים איתי. ואז אני מבקש לחצות את ים סוף שבלב. אני אומר, הרבה זמן דחיתי את זה. הרבה זמן שאני מגיע לים סוף וחוזר בחזרה לארץ מצרים ובוחר שוב פעם להיות עבד. ועכשיו החלטתי לראות את הפחדים האלה, לשמוע אותם, גם להרגיש אותם, אבל לא להזדהות איתם. כי אני מאמין באמונה שלמה שיש שם יבשה. יש שם קרקע חדשה שמחכה לי, וזה פלא גדול. זה פלא גדול. האמונה הזאת היא נקודת מוצא לדברים מאתגרים שאני פוגש בחיים שלי, מקומות שבהם אני מזהה שהעבד שבתוכי הוא כבר לא רלוונטי, שהזהות שנבנתה סביבי בצורה מלאכותית היא לא מטיבה איתי, היא לא עושה לי טוב. זה עמוק עמוק. תיקון עמוד השדרה ותיקון הכבד. תיקון חוט השדרה, לא רק עמוד השדרה אלא חוט השדרה, זאת אומרת האנרגיות שעוברות גם כן בעמוד השדרה, ההמשכות של אור שעוברות, ההרגשות, התחושות, התנועות, כל הדברים האלה. כל אלה נקראים מים, ים סוף. והמים שנמצאים בכבד, שהם בצורה של דמים, אבל אלה אני פוגש בכניסה שלי לארץ ישראל. משה רבנו כשעברנו את ים סוף, הוא בקע את הים. המקובלים אומרים שהוא בקע את הים, הקדוש ברוך הוא בעצם הורה לו מה לעשות, והוא המשיך רוח קדים, והוא השתמש בשם שנקרא שם בן עין בית. שמות, בין עין בית שמות, שם עין בית. שם עין בית זה בעצם אחד משמות הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יש הרבה שמות, והגילוי של הבורא הוא פילי. הוא פילי, פילי, פילי בעולם בכלל. ההבדל שהיה בין משה רבנו לבין אברהם, יצחק ויעקב, זה כתוב של אברהם, יצחק ויעקב, הוא נגלה באל שדי, ולמשה רבנו הוא נגלה בשם הוויה. מה הכוונה? אחד מהפירושים. לאברהם וליצחק וליעקב, הוא גילה את עצמו, באוזן מה שנקרא, גילה סוד. הוא התגלה בנבואה, אבל לא כל העולם ראה את זה. אברהם היה צריך לספר על זה לכל העולם, הרבה חשבו אותו לכל מיני דברים, קראו לו אברהם העברי, אוטסיידר, פלא גדול. הוא מעבר אחד וכולם מעבר השני. אחד היה אברהם. רבי נחמן מדבר על הדבר הזה שלא לפחד מלהיות אאוטסיידר, אל תיבהל מזה. זה דבר לא רע בכלל.
אבל משה, הגילוי שאלוהים נגלה אליו, אמר לו, אל תדאג, אני לא רק מגלה לך את זה באופן אישי, זה הולך להתגלות עולמית. ואנחנו מבקשים שאלוהים יתגלה אלינו, גם כמו שהתגלה לאברהם, יצחק ויעקב, באופן אישי לכל אחד, וגם באופן גדול, פשוט שיהיה טוב בעולם, שיהיה ממש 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 טוב וגאולה עולמית. בתוך המסע שלנו שאנחנו עוברים, יש בחינה של שימוש בשם עין ב' שהוא מרומז בשלושה פסוקים. אני אקריא את הפסוקים האלה שמהם בעצם יוצא שם עין ב'. וככה כתוב, הפסוקים הם ככה. איפה זה? איפה זה נעלם לי פתאום? הנה, אני מיד מוצא את הפסוק הזה. שלושה פסוקים, וישא, ויבוא, וית. הנה. זה שלושה פסוקים, אני אקריא אותם, וננסה לגעת בהם בסוד הפסוקים, בבחינה מסוימת של פעולה אישית שאני יכול לחוות אותה דרך כשאני פוגש את ים סוף שבנפש, זאת אומרת הפחד שלי מאיבוד זהות. פסוק ראשון, וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם וישא עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. זה פסוק ראשון. פסוק שני, בכל הפסוק הזה יש 72 אותיות. פסוק שני שגם יש בו 72 אותיות. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל. ויהי הענן והחושך ויער את הלילה. ולא קרב זה אל זה כל הלילה. זה הפסוק השני. הפסוק השלישי, וית משה את ידו על הים ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה, ויבקעו המים. השתבח שמו. איזה מתיקות. וככה מובא בשם האריזל ששלושת הפסוקים האלה, אחד הולך בצורה ישרה והשני למפרע, והשלישי בצורה ישרה, מכל אחד מהפסוקים האלה לוקחים אות ומצרפים אותם לשם. אבל אלה דברים שלא ניכנס אליהם, רק אני רוצה לגעת בקצת ברמז שיש פה בשלושת הפסוקים האלה. בוא נראה מה קרה פה עם הקליטה. הנה, בסדר גמור, סליחה על הכיתועים האלה, זה האינטרנט כנראה. שלושת הפסוקים האלה הם רומזים בתורת הבעל שם טוב הקדוש למה שנקרא הכנעה, הבדלה והמתקה. פלא גדול. הכנעה, זה נקרא וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל והלך מאחריהם. וישא עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. מובא שהיו שני מלאכים שהלכו לפני בני ישראל. מלאך אחד נקרא עמוד האש ומלאך אחר נקרא עמוד הענן. אם נצייר את זה יותר כמו אנימה זה יסתדר בדמיון. שזה לא סתם היה עמוד הענן, אלא ממש מלאך, ככה יש פירוש כזה שאומר. וגם עמוד האש זה היה ממש מלאך, לא רק אנרגיית אש, אלא ממש מלאך, פלא גדול. שני המלאכים האלה הם בעצם המלאכים שהולכים בכל תנועה של בן אדם שמסייעת לו. עמוד האש הוא הולך בלילה, והוא בעצם רומז למקום של צעקה פנימית בתוך הלב שאני... איזושהי, יש לי איזה בערה כזאת, בערה לעשות משהו, לפעול, לצעוק, לשנות, להשתנות. בכל תקופה של כאב, של קושי, של מורכבות, יש איזה ברנד של עמוד האש שאומר, אני חייב לצאת לאיזה רחוב, לעשות משהו עכשיו. אני חייב עכשיו לעשות משהו דרסטי. זה נקרא עמוד האש, פלא גדול. ועמוד הענן, הוא מגיע דווקא בתקופות יותר בהירות, והוא משה את הדברים ונותן המתנה כדי שהדברים יהיו בהשייה ובהמתנה נכונה. כל דבר לפי העניין שלו.
עמוד האש אומר לי, תמשיך קדימה. ועמוד הענן אומר לי, המון בלם, כמו המורה שלי לנהיגה בזמנו כשזכיתי ללמוד נהיגה. וכשהמלאכים האלה עומדים איתי בקריאת ים סוף, אני בעצם פועל על על התגובה הישירה שלי. או שהתגובה הישירה שלי היא תהיה, אני עושה משהו, או שהתגובה הישירה שלי אומרת, אני ממתין. ושתי התגובות האלה מעצבנות נורא. גם התגובה של לעשות משהו כשזה לא עוזר, זה נורא מעצבן, וגם התגובה של אני ממתין, כשאתה צריך לעשות משהו, זה גם נורא מעצבן. אז באמת שתי התגובות האלה הן פשוט, זה גם יוצא המגננות שלי כרגע. ולכן, בשביל לבקוע את הים, אני משנה משהו במגננות. זה רמז לחלק הראשון בגילוי הזה שנקרא שם עין בית. ויש המלאך האלוהים, כלומר עמוד האש, ההולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחריהם. ויש העמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. זאת אומרת שגם המלאך, שהוא תגובת הברנד שלי, הבערה הפנימית שבי, וגם המלאך של הסבלנות ושל ההאט, שניהם עוברים מלהוביל לי את הדרך, במקום לקחת אותי כל פעם למקומות שאני לא בוחר, להיות מאחוריי, לתת לי גיבוי. מאחוריי במקום מלפניי. לתת לי גיבוי. כי כרגע זה לא העניין, לא זה ולא זה. העניין זה להצליח לראות מה קורה פה. אז קודם כל, אני מנסה לפעול בלי, לא מתוך האוטומט שלי. האוטומט שלי לפעמים יהיה תמיד לנסות לטייח, להגיד, הכל יהיה בסדר. איזה יישוב הדעת זה שמישהו אומר לך, הכל יהיה בסדר. אבל כמה זה מעצבן שמישהו אומר לך, הכל יהיה בסדר, כשהכל יהיה לא בסדר. אז זה מציק נורא. אז לפעמים זה התגובת הגנה שאני אימצתי לי, ולפעמים ההגנה שלי היא איזה חוסר יישוב הדעת כזה. כרגע שתי התגובות שלי הולכות ומפנות, הולכות מאחוריי ומגבות לי את הדרך. אני מבקש לא לפעול מתוך אף אחד מהתגובות שאני מכיר, אלא רק להסכים לראות. זה נקרא הכנעה. הכנעה בשיטת הבעל שם טוב הקדוש, יש לזה הרבה פירושים. אני אנסה לגעת באיזושהי נקודה בנושא שנקרא הכנעה. הכנעה זה בעצם, אני מצליח לראות את המציאות כצופה. בלי מגיב, לא מגיב, רק כצופה. כמה פעמים ההכנעה הזאת הייתה יכולה לסייע לי בחיים, כי הפחד מלצאת לא בסדר ולצאת רשע או לצאת טועה או להיות בכל מיני סיטואציות שאני לא רוצה להיות בהם, הם לא מאפשרים לי להיות במקום של הכנעה. יש סיפור על אחד שבא לקבל טיפול אצל פסיכולוג, והוא נכנס למעלית, ולא זוכר בדיוק את הסיפור, אבל הוא נכנס למעלית עם עוד איזה מישהו שנכנס איתו למעלית, והוא אומר לו, הבחור אומר לו, מה, אתה הולך לטיפול? הוא אומר, לא, אני לא הולך לטיפול, אני רק באתי פה לעשות משהו. ואז הוא מגלה באיזשהו שלב שהבן אדם הזה זה הפסיכולוג בעצמו. וזה כבר היה התחלת הטיפול שלו, לגלות שהוא בא לקבל טיפול, פלא גדול. כי המציאות שלי, הרבה פעמים קשה לי להגיד אותה כמו שהיא. אז או שאני מגזים אותה, שזה עמוד האש, או שאני ממעיט בערכה שזה עמוד הענן. ויש לי בקשה לראות אותה. כאילו לתאר אותה בלי רגשות, בלי אשמה, בלי תגובה. פשוט לתאר מה קורה בפועל עכשיו, זה יעזור לי מאוד. זה ממש ממש יכול לעזור לי לבקוע את הים שלי. זה כואב, מה זה בלי רגשות? לפעמים כשאתה מתאר מציאות שהיא מורכבת לך, אתה פתאום רואה שהמחנק עולה והכאב עולה והמון המון דברים מורכבים עולים. אבל זה התחלה של ריפוי. פלא גדול. הפסוק השני,
ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל. ויהי הענן והחושך, ויער את הלילה. ולא קרב זה אל זה כל הלילה. פלא גדול. קודם כל, אני רוצה פה להדגיש איזשהו פסוק שהוא מרגש אותי. לפעמים אני, בגלל חלק מהמתנה שלי שהקדוש ברוך הוא נתן לי, היא מתנת הדיסלקציה. האותיות קצת זזות לי לפעמים. אני מת על זה. אבל חלק מהמתיקות בלימוד זה שפתאום לפעמים מילים מקבלות איזשהו מרקר. כתוב, ויער את הלילה. פלא גדול. להאיר את הלילה. זה עניין. כי בתוך הים מתחבא לילה. ויבוא בין מחנה מצרים, זה החלק השני של הבעל שם טוב, שהוא מגלה לנו, שנקרא הבדלה. בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל. ויהי הענן והחושך, אני נותן לענן ולחושך להיות, ומצד שני אני נותן ללילה להאיר. ויער את הלילה. ולא קרב זה אל זה, כל הלילה. פלא גדול. הבדלה. ההבדלה היא בעצם החלק שאני מצליח לראות שיש לי המון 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 הרגשות, בין אם זה והמון מחשבות, בין אם זה הרגשות ומחשבות שהן נטו מתוכי, ובין אם זה הרגשות ומחשבות שהן מאנשים מסביבי. אני מרגיש שם איזושהי עבדות מסוימת. ההבדלה היא להצליח לראות את ההרגשות האלה, אבל לדעת שהם לא אני. זה דבר מדהים. לדעת שאני יכול להרגיש דברים, וזה לא אומר שזה אני. פלא גדול. חלק מהנוסח של הוידוי ביום הכיפורים, וגם בכלל כשעושים וידוי בתפילה, הוא נקרא אשמנו, בגדנו, גזלנו. זה בעצם אומר, עשיתי את הדבר הזה, אבל זה לא אני. אשמתי, אני לא אשם. גזלתי, אני לא גזלן. זה לא המקצוע שלי, לא. ההבדלה הזאתי, היא בעצם המציאות שהכוחות שלי, גם הכוחות הגוזמאיים שנקראים עמוד האש, וגם הכוחות הסובלניים של עמוד הענן, הם מאפשרים לי כרגע להבדיל ביני לבין הדבר עצמו. אני נעזר בהם. הדבר הזה הוא נקרא העבר שלי, לכן הוא נקרא מאחוריי. על זה גדלתי, זה לא אומר שזה אני עכשיו. פלא גדול. זאת אומרת, כן, כואב לי. אבל זה לא, אני לא מזדהה עם זה ב-100%. לא. אני לא בהזדהות טוטלית עם הדבר הזה. לא. ולא קרב זה אל זה כל הלילה. זה השם השני. והשם השלישי בפרשה הזאתי, וית משה את ידו על הים, ויולך אדוני את הים ברוח קדים. עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה ויבקעו המים. ככה המים נבקעו. רבי חיים ויטל, תלמידו של האריזל, הוא מביא שבשם הזה, של שלושת הפסוקים האלה, הצליח משה לבקוע את הים, ככה, על ידי השם הקדוש הזה. זה נקרא המתקה. וית משה את ידו על הים, ויולך השם את הים ברוח קדים, עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה, ויבקעו המים. פתאום אני מגלה שהדבר הכי מפחיד בעולם מבחינתי, כמו לבנות קיר, אצלי זה ככה היה שבוע שעבר, זה היה הדבר הכי מפחיד מבחינתי, אבל יש לי הרבה דברים הרבה יותר מפחידים. הוא כבר לא מפחיד אותי יותר. וזה מדהים. הדבר המדהים ביותר שמאפשר לי לצאת מעבדות לחירות ומחירות לעשייה חירותית, שזה נקרא ממצרים למדבר ומהמדבר לארץ ישראל, היא לעבור בתוך הפחדים שלי. ים סוף ונהר הירדן. פחד מאיבוד הזהות, פחד מאיבוד השליטה. והעונג הוא הגילוי העצום שזה כבר לא מפחיד אותי.
יכול להיות אחרי זה יהיה לי פחדים חדשים. אני לא דואג. אני מאמין שיהיו לי. אבל עכשיו זה כבר לא מפחיד אותי. כן, פלא גדול. מה שקרה פה בים סוף, קרה ולא קרב זה אל זה כל הלילה. והיער את הלילה קרה גם ליעקב אבינו ולשר שנלחם בו כל הלילה כשהוא היה צריך לעבור את נהר היבוק. הוא גם קרה בבריאת העולם, כשהעולם היה מלא בטוב ובו וחושך על פני תהום, עד שויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. כל הדברים האלה הם חוזרים על עצמם, כי כל הזמן התנועה הזאת היא חוזרת. לכן אני מזכיר את יציאת מצרים כל הזמן, כי קריאת ים סוף היא, אני זקוק לה כל הזמן. מה שכתוב שקשים זיווגם של ישראל, כי קריאת ים סוף זה הזיווגים שלנו, זה כל חיבור, כל חיבור שיש לי אני צריך לעבור בו מעין ים סוף, איזשהו פחד מסוים. אתה יכול לדעת בתוכך אם נגעת ביבשה, אף אחד אחר לא יכול לדעת. את יכולה לדעת בתוכך אם דרכת ליבשה, אבל אף אחד אחר לא יכול לדעת. אף אחד אחר לא יכול לדעת. אנחנו יכולים אבל לשמוח כשאנחנו יודעים שמשהו נבקע שם. כשנבקעה שם איזושהי בקיעה מרגשת ומטיבה. ויבקעו המים. פלא גדול. זה כל כך מרגש. שלושת הפסוקים האלה, סוד שם עין ב' שהוא נקרא שם של חסד, של חסדים, של גילוי אהבה, הכנעה, הבדלה והמתקה. פסוק השלישי נקרא המתקה, שבו אני ממש, אחרי שנפרדתי מהרגשות האלה ומכל הרגשות שאני מזדהה איתם כבר שנים או ימים או שעות, לא משנה מה, אלא הצלחתי לזהות אותם כהרגשות, והצלחתי להבדיל ביני לבינם ולראות אותם, לדבר אותם, אז פתאום אני גם מרשה לעצמי שלגעת ביבשה שבתוך הים. לגלות שבפחדים הכי גדולים שלי קיימת יציבות ברמה אחרת לגמרי. זה פלא גדול הדבר הזה. מתיקות נפלאה. יש לי תפילה גדולה שבאמת הקריאת ים סוף הזאת שאנחנו נקרא בשבת, היא תקרא גם את הים סוף העליון. חציית ים סוף תצליח לשחרר את חוט השדרה מחדש, שיעברו דרכו הזרמת חיים של חירות, של אהבה, של חשקים טובים, של בחירות טובות, של ראייה טובה, שבעצם בזה נמדד החירות של הבן אדם, לפי הרצונות שלו. לפי הרצונות שלי אני יכול לדעת באיזה סקלת עבדות חירות אני מונח. אני רק רואה את הרצונות ואני אומר, טוב, במקום הזה אני עדיין משועבד, מה אני אעשה? אני עדיין בקטנות של מה שנקרא, אמי מורתי אומרת לי, יש פתגם בלדינו, שנקרא הדג שלי והפיטה שלי. אני עדיין בקטנות הזאת שאכפת לי רק שיהיה לי את הדג שלי ואת הפיטה שלי, ואז אני מסודר, עדיין אני, אז אני יודע שעדיין במקום הזה אני במציאות של עבד, ועכשיו במיוחד בזמן הזה שיש לנו איזושהי בקשה קולקטיבית לצאת מעבדות לחירות, כל אחד לפי המידע שזורם דרכו, שעובר דרכו, אני חושב שזאת בקשה של כולם, שיהיה בריאות, שיהיה פרנסה, שיהיה שפע, שיהיה מתיקות, שיהיה אהבה, שיהיה כל הדברים הטובים והנפלאים, אז באמת יש לנו בקשה שיתגלה לנו החציית ים סוף העליון, ייפתח לנו באהבה, הזרמת חיים דרך חוט השדרה לכל אחד ואחת מאיתנו. אפשר לצייר את זה גם כן בזמן הקריאה בפרשה הזאת, איך עובר שטף של טוב ומתיקות וברכה דרך כל האיברים מהראש, לכל אורך הגב. פלא גדול, איזה מתיקות נפלאה, באמת. בתוך הבקשה הגדולה, באמת, להסכים לאהוב את המתנות שהבורא נותן לנו, ולשמוע אותם ולרצות באמת את הטוב, שיטיב לי ולעולם כולו. אמן. אספר לכם איזה מעשה נפלא, מעשייה נפלאה, שאני מאוד מאוד אוהב. מעשה מהחוזה הקדוש מלובלין. אם אני לא טועה, זה החוזה הקדוש מלובלין. שפעם אחת,
הוא היה בתפילה באיזשהו שלב, באיזשהו חלק בתפילה, לא יודע בדיוק באיזשהו חלק, והוא פתח את הטבק שלו, והוא הריח קצת, היה צריך להריח. ולפעמים הוא היה עושה ככה בשביל להשיב לעצמו את המוחין, כדי שלא יהיה לו עבדת המוחין. ניגש אליו אחד מהתלמידים, אמר לו, רבנו, אני מחילה שאני שואל, אבל זה לא הפסק במה שאתה עושה. כל העניין הזה של להריח את הטבק הזה, ואתה באמצע התפילה, או באמצע איזושהי נקודה מסוימת שאולי לא ראוי. אז הוא אמר לו, אני אספר לך סיפור. מעשה שהיה באיזה זקן אחד, ולזקן הזה היה נבל ישן. וכל יום, כל בוקר הוא היה קם מוקדם, הזקן הזה, ולוקח לו איזשהו מחצלת, והולך לכיכר העיר, ופורס את המחצלת, ומניח את הנבל הישן והגדול, ופורט עליו ומנגן. כל כמה דקות מכוון את הקליק, הוא היה יוצא מכיוון, ומנגן. אנשים, חלק היו זורקים לו איזה מטבע, חלק ממשיכים. ככה זה היה הפרנסה שלו, מנגן ברחוב. הוא כל כך היה תואם חלק מהנוף של הרחוב, שלא שמו לב אליו, כבר אנשים ידעו שזה חלק מהרחוב, מהכיכר העיר. יום אחד המלך עבר בכיכר העיר והחליטו לפנות את כולם שלא יעמדו שם אנשים, ומרוב שהתרגלו לזקן הזה שמנגן לא פינו אותו, אז הוא ממשיך שם לנגן. והמלך, הוא עובר, פתאום הוא קולט את האיש הזה, הוא שומע את הצלילים של הנבל, פשוט התרגש בצורה, מה שיצא לו דמעה. ביקש שיביאו לפניו את בעל הנבל, ומאותו יום הוא היה יושב לידו איזה שעה ומנגן לו. והוא שמח, המלך שמח, כולם שמחו. השרים ניסו ככה לברגן אותו קצת, שיהיה קצת זקן בורגני קצת כמו שצריך, יקבל איזה נבל חדש כזה, כמו שצריך, מהנבלים של החדשים יותר, אבל הוא לא הסכים. הוא אמר, אני, יש לי את הנבל שלי, ככה אני עושה. וכל פעם הוא מנגן למלך איזשהו ניגון, והוא נעצר ומכוון את הנבל איזה 10 דקות, ומנגן לו שוב פעם איזה ניגון, ושוב פעם הנבל יוצא מכיוון, ומכוון אותו עוד פעם איזה 2-3 דקות, וכל פעם מנסה להקשיב שוב פעם. ניגש אליו אחד השרים, אומר לו, תגיד לי, מחילה שאני מפריע לך, אתה לא מפחד שזה הפסק? אומר למנגן הזה, אומר לו, תגיד, אתה לא חושש להפריע לכבוד המלך בזמן שהוא שומע אותך מנגן? כל פעם אתה מפסיק ואתה מתחיל לכוון את הכלי שלך, זה נראה לך מכבד? תסכים כבר לקבל את הנבל כמו כולם, נבל חדש שאתה לא צריך לכוון אותו כל 5 דקות, ודי כבר. הסתכל עליו הזקן, אמר לו, אדוני השר, אני רוצה להגיד לך משהו. כשהמלך, הוא ראה אותי ברחוב ובחר בי, הוא לא רק בחר בי בגלל שאני מדהים, הוא גם בחר בי בגלל שאני בלתי נסבל. פלא גדול. חלק מזה שאני מדהים, זה גם שאני בלתי נסבל. זה חלק ממני, זה כלל האישיות שלי. בזה בחר המלך. זה כמו להגיד שהמלך יבחר רק ביד שלי, או רק בגבה שלי, או רק בעין שלי. אבל אני, מה אני? אני בן אדם. אני מגיע קומפלט. מדהים ובלתי נסבל. הכל כלול. ועל כן, ידידי, כשאתה רוצה להחליף לי את הנבל, ייזהר לך וישמר לך. שלא תנסה להחליף לי גם כן את הלב, פלא גדול. וככה סיים החוזה מלובלין. כל אחד מאיתנו, חברים, יש צדדים מדהימים ונפלאים, וגם צדדים בלתי נסבלים בהליל, כולל בעבדכם הנאמן, נודע לדבר. הבחירות שלנו הם לבחור בן אדם שהבלתי נסבל שלי והבלתי נסבל שלו, זורמים אחד עם השני בצורה מדהימה. שאני מאפשר לחירות שלו להיות, והוא מאפשר לחירות שלי להיות.
שהוא לא יהיה המניעה שלי לחצות את ים סוף, ואני לא יהיה המניעה שלו. שנוכל לחצות את ים סוף ביחד, ואת נהר הירדן ביחד. שנלמד את ארץ ישראל מהי, ונלמד עשייה של חירות מהי. והדברים הם לא דברים גדולים, הדברים הם דווקא דברים קטנים. עשיות קטנות שמחזירות לי את החיים. לגעת יחף ברגליים על האדמה, שמזכירה לי מה זו אדמה. נשום אוויר צח. לעשות את הדברים לאט יותר. לפעול בהקשבה. שנזכה לחצות גם את הים וגם את הנהר. לפגוש את הפחדים שלנו, אבל את הביטחון ואת החירות שלנו שנמצאת מאחוריהם. ישוב להיות אחד.